שלום לכם. למה חשוב שאנשים ידעו מדע? מה דחוף להם בחיים להכיר ריבוזומים ולהסתחבק עם ממברנות? הרעיון שכל אזרח, גם מי שאיננו מדען, צריך לדעת משהו על מדע, נקרא אוריינות מדעית. אוריינות מדעית הוגדרה הרבה מאוד פעמים לאורך השנים, והוצאו שיטות שונות למדוד אותה. מי שיעזור לנו לעשות סדר בכל ההגדרות הללו הוא דוקטור אביב שרון מהפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון, שהדוקטורט שלו עסק בין היתר בביטויים של אוריינות מדעית בחיי היומיום. את אביב אתם מכירים כבר, גם אם אתם לא יודעים את זה, כי הוא חלק מצוות הקורס, ומי שכתב את הטקסטים שמופיעים לפני ואחרי הסרטונים. שלום אביב, תודה שהצטרפת אלינו. שלום הילד, כיף לי להיות כאן. אז אביב, מה זו אוריינות מדעית? מה זה הדבר הזה שכולם צריכים לדעת על מדע? אז בעצם יש הרבה מאוד הגדרות, אז לטובת הצופים, כדי לא לסבך אותם יותר מדי, נדבר על הגדרה אחת של פיזה. אוקיי. פיזה זה המבחן הבינלאומי הזה, נורא אכפת לנו אם אנחנו עולים או יורדים בדירוג בו, נכון? נכון, זה מבחן בינלאומי שבעצם בוחן את המוכנות של תלמידים בני 15 במדינות שונות בני העולם לחיים הבוגרים בשלושה תחומים, קריאה, מתמטיקה ומדעים. מעולה, אז איך הם מגדירים אוריינות מדעית? אז הם מגדירים אוריינות מדעית כיכולת בעצם לעסוק בעניינים מדעיים בחיי היומיום, בעצם להיות מסוגלים לנהל דיון מנומק ולצרוך מידע מדעי בצורה שהיא מבוקרת, בצורה שהיא ביקורתית. ובשביל לעשות את זה, הם תופסים את הידע שצריך כמורכב משלושה דברים. אחד, ידע תוכן מדעי, שזה בעצם הממברנות והריבוזומים ו הרכב האטמוספירה ומערכת הנשימה ו ניוטון וחוק שימור האנרגיה. כל רשימת מכולת של המושגים, התופעות, התהליכים המדעיים שנחשבים כחשובים. שתיים, זה הידע פרוצדורלי, בעצם הפרוצדורות, השיטות, איך, מה זה אומר שעושים משהו באופן מדעי, עושים מחקר מדעי, אז איך, מה זה אומר בקרה על משתנים. אוקיי. או פרוצדורה נוספת, להציג מידע בכמותי בטבלה או בגרף. אוקיי. והמרכיב השלישי זה הידע האפיסטמי. אוקיי, מה זה אומר? אפיסטמי זה מגיע מהמילה היוונית לידע. אוקיי. זה מתייחס למה זה אומר שאנחנו יודעים משהו מבחינה מדעית. בעצם כל הפרוצדורות האלה, הן נובעות מזה שאנחנו בודקים השערות, שואלים שאלות, טוענים טיעונים, כל הקשר בין כל הדברים האלה ואיך זה בא לידי ביטוי, כאיזה ממצא תומך באיזה השערה, זה נקרא ידע אפיסטמי. נורא מעניין, אז בעצם אוריינות מדעית זה הידע שאנחנו צריכים שיהיה לנו מתוך המדע, או זה הידע שכשאנחנו חיים את חיינו, אנחנו צריכים כדי לנהל את חיינו בצורה סבירה? אז באמת אמרנו שיש פה המון הגדרות בתחום הזה. תשאלי 10 חוקרים מה זאת אוריינות מדעית, תקבלי 10 תשובות. אז אחת מהדרכים שהוצאו כדי למיין את כל התשובות האלה זה למקם אותם על רצף. Okay. שבקצה אחד יש את חזון אחת, שזה אוריינות מדעית, שהיא בפרספקטיבה יותר של המדענים והמדעניות. זאת אומרת שהמדענים אומרים לא יעלה על הדעת שמישהו יסיים י' ב' כיתות בלי לדעת X. בלי לדעת מה זה פוטוסינתזה. אוקיי. ואילו הקצה השני של הסקאלה זה חזון 2, שזה בעצם תפיסות של אוריינות מדעית שמוכוונות לאזרחים ואזרחיות, איך הם פוגשים את המדע בחיי היומיום שלהם, איך המדע שם פוגש ערכים, פוליטיקה, שיקולים נוספים, אתיים, מוסריים. כמו למשל בתור לרופא, יש החלטות שגם יש להם מרכיב שהוא רפואי, מדעי, אבל גם יש עוד שיקולים שנכנסים לתמונה. למה חשוב בעצם שלאזרחים תהיה אוריינות מדעית? מה רע שהם פשוט ישאלו את המומחים והמומחים יגידו להם מה לעשות? בעצם יש ארבע מוטיבציות, okay. ארבע סיבות, הנמקות כאלה למה כל אחד צריך. הכי קל לדבר באמת על השיקול האישי, שכל אחד צריך לדעת בשביל בריאות, בשביל בטיחות, בחיים הפרטיים שלו. עוד סיבה זה המניע הדמוקרטי, שכל אחד מאיתנו אזרח, אנחנו משתתפים בתהליכים דמוקרטיים, בין אם זה להצביע בקלפי ובין אם זה לצאת להפגנות ולתרום לארגוני חברה אזרחית, אנחנו צריכים להבין.
על מה מדובר. על מה מדובר, כשמדברים על, על סוגיות סביבתיות, בריאותיות. Mm-hmm. ועוד שתי סיבות, זה סיבה כלכלית. כל אחד מאיתנו בעצם חי בכלכלה העולמית, מתחרה על תפקידים בשוק העבודה. ועוד סיבה זה איזושהי סיבה תרבותית, שהיא מיוחדת כי היא לא תועלתנית בכלל. Uh-huh. פשוט ההסבר הוא שאנחנו חיים בחברה שהיא כל כך מושפעת מהמדע והטכנולוגיה, זה כל כך שינה את איך שאנחנו מסתכלים על העולם, שאנחנו יודעים ש, שכדור הארץ סובב סביב השמש ולא להפך, כל אחד מאיתנו צריך לדעת משהו על המדע בשביל לחיות בתרבות שלנו היום. אז מלבד הסיבה הרביעית, שזה באמת קצת כמו לדעת מי צייר את המונליזה, או לקרוא פעם משהו של צ'כוב, במסגרת בית ספר, אז מה שאתה, הדרישה שאתה מעלה בפני אנשים היא דרישה מאוד גדולה ומשמעותית. זאת אומרת, זה באמת סביר שכל אזרח יוכל לקחת את הדברים שהוא למד בבית ספר מי יודע מתי, וליישם אותם באיזושהי סיטואציה חדשה לגמרי, שהיא בדרך כלל מאוד מורכבת, ויש בה המון אינטרסים, זה בכלל יכול לקרות? אני מסכים איתך שזו ציפייה גבוהה. ובאמת, גם, אני אוסיף על זה שגם המדע מתפתח. לא רק אנחנו מסיימים את בית הספר והזמן עובר ואנחנו שוכחים, נכון. אלא גם המדע עצמו מתפתח. ובעצם, אחת התשובות, היא לשאלה הזאת, היא שבעצם אדם לא צריך לדעת הכל. אם את מכירה מישהו, יש לך קשר משמעותי עם מישהו שיודע את מה שאת צריכה לדעת, אז זה יכול לעזור לך להתגבר על המגבלות של הידע שלך. וזה מאפיין של קהילה שהיא מגובשת היטב, שיש בה קשרים כאלה שהרגע, אני לא יודעת משהו, אני אשאל אותה. זאת אומרת, בעצם אפשר לחשוב על אוריינות מדעית לא רק ברמת הפרט, מה אני יודעת ויכולה לעשות, אלא ברמת הקהילה, למי אני מקושרת, את מי אני מכירה. ועכשיו יש תפיסות של אוריינות מדעית ברמת הקהילה וברמת החברה. שמה זה אומר? אוקיי, אז בעצם התפיסות האלה נובעות מתוך כל מיני חקרי מקרה, כל מיני תנועות חברתיות שבעצם מתוארו בספרות, בעיקר בארצות הברית וקנדה, על קהילות שהתגבשו סביב איזשהו נושא בריאותי או סביבתי, והקהילה עצמה הצליחה לפתח קהילה אוריינות מדעית סביב הנושא. אתה יכול את הדוגמה מה זה אומר שקהילה מפתחת אוריינות מדעית? אז זה אומר שבעצם הידע לא נמצא, זה יותר מהסכום ממה שאני יודע ואת יודעת וכל אחד מהחברים, זה הסכום השלם גדול מהסכום של החלקים. כי בעצם אנחנו פועלים ביחד להשיג מטרה משותפת, והידע לא קיים רק בתוכי ובתוכך, אלא גם בינינו. אז דוגמה מפורסמת מאוד זה, בעצם בתחילת ימי מגפת האיידס, היו ארגונים של הקהילה הגאה שפעלו כדי לשנות את הפרוטוקולים של הניסויים, כדי להכניס תרופות חדשות לטיפול במחלה, כי פשוט הפרוטוקולים הקיימים שהיו בארצות הברית, זה היה 7-10 שנים עד שנכנסת תרופה. בדקו על מדגם מאוד קטן, לאורך הרבה מאוד זמן. בעצם הארגונים פעלו כדי שיהיה מדגם גדול יותר, זמן קצר יותר, שעדיין יהיו ניסויים שהם מיימנים, שהם תקפים, אבל שהם גם, הם גם בעצם מנגישים את התרופות הניסיוניות לציבור רחב יותר, וגורמות לכך שתהיה תרופה זמינה בזמן קצר יותר. אז הבנתי מה זה ברמת הקהילה, אבל אמרת שאפשר לחשוב על אוריינות מדעית גם ברמת החברה, מה זה אומר? אז ברמת החברה, בעצם אם אנחנו נסתכל, הפרט נמצא בתוך הקהילה והקהילות נמצאות בתוך החברה. אז כשאנחנו מדברים על החברה, אנחנו מדברים על המבנה, על כל מיני גורמים שמשפיעים על לאיזה מאיתנו כפרטים ולאיזה קהילות יכולות לפתח יותר אוריינות מדעית או פחות אוריינות מדעית. מי שגר ביישוב שאין לו חיבור לאינטרנט או אין חיבור טוב, בבית הספר לא מלמדים מדעים או מלמדים ברמה נמוכה, הספרייה לא, אין בה, והמתנס אין שם חוג מדעים,
הילדים שיגדלים שם, הילדים והנוער, הם יפתחו כנראה פחות אוריינות מדעית מאשר מקביליהם ביישובים שיש להם את כל התנאים האלה. זאת אומרת, זה לא רק תכונה של הפרט, זה תכונה של איזה משאבים עומדים לרשות הפרט. כן, בעצם המשפחה שאת נולדת אליה, המגזר בחברה הישראלית שאת נולדת אליה וגדלה בה, זה מאוד משפיע על כמה אוריינות מדעית את תפתחי. הבנתי. אז אוקיי, אז שאלה אחרונה. אמרת שיש כל מיני הגדרות, ושהמגדרות האלה השתנו, ושאנחנו חושבים בכל מיני רמות. איך כל זה משפיע, אם בכלל, על מה שלומדים בבית ספר? אז בעצם קובעי מדיניות, אנשים שמפתחים תוכניות לימודים, בבואם לכתוב, אוקיי, זה מה שהתלמידים בישראל צריכים ללמוד בביולוגיה, במדע וטכנולוגיה לחטיבת ביניים, הם ניגשים להגדרות האלה כמו של פיזה, והם שואבים מהמסמכים האלה את הרעיונות, את המושגים, כשהם באים לנסח מה הילדים של כולנו בעצם לומדים בבית הספר. ולכן יש לזה משמעות גם למסמכים האלה, ואני חושב שיש לזה משמעות לא רק להם, אלא גם לאנשי תקשורת מדע. אוקיי. כי כשאנחנו באים ליזום איזשהו מיזם בתחום תקשורת המדע, זה עוד משאב חשוב שאנחנו יכולים להיעזר בו. אנחנו רוצים עכשיו לכוון לאוריינות מדעית ברמת הפרט, אולי אנחנו רוצים עכשיו לעשות מיזם, תקשורת מדע, לרמת הקהילה. אנחנו רוצים ידע תוכן, איזה ידע תוכן, אולי אנחנו רוצים דווקא במיזם הזה יותר ידע פרוצדורלי ואפיסטמי. מעניין. דוקטור אביב שרון, תודה רבה שהצטרפת לנו, ותודה רבה שעשית לנו סדר. בשמחה. ותודה רבה לכם.